שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, יחד עם ג'ורג'יה, ל-22 באוקטובר 2016, שבת שלום לכולם. יום די עמוס יחסית ליום שבת. מתחילים אותו עם ירח וסרטן, משולש לחירון, דווקא זמן נהדר. יש צורך לא להיות עקשנים היום בבוקר, אנחנו יכולים להתעקש על שטויות, וחבל, רואים את זה בדרך של מרובה לאוראנוס. דווקא אה, רכות, אני יודע שאני אומר את זה לא מעט, תעזור לנו יותר הבוקר. זה בוקר שנהדר, גם דרך הצהריים יש משולש לג'ונו, זה זמן שהוא מצוין לחיבור מחדש, או התעמקות, או עונג ממערכות יחסים ארוכות שיש לנו בחיים. אה, לא לנסות כל כך לעשות החלטות הרות גורל ביום השבת הזה, אה, יכולים להיות לנו קצת קצרים בין המוח לבין הרגש. יכולים להרגיש כאילו הם מושכים אותנו לכיוונים שונים. אז פשוט לזרום עם זה, הריח <coughs> הופך להיות שחור אחר הצהריים, 11 בלילה הוא עולה על וסטה ונכנס להראה ערב עם פוטנציאל כיף מאוד מאוד משמעותי, יום שבת הערב הזה. השמש נכנסת היום לעקרב, מזל טוב לכל העקרבים אי שם. איך זה ישפיע על כולנו, זה שהשמש נכנסת לעקרב? זה זמן שבו הצורך שלנו בשינוי גובר, הצורך שלנו בגדילה. כתוצאה מתובנות חדשות שמתגלות בעינינו, גובר. ועצם אותן ההתגלויות, כלומר, אנחנו חופרים בעצמנו יותר בזמן הזה, אנחנו מגלים יותר זמן, דברים על עצמנו בזמן הזה, ואנחנו בעקבותיו משתנים וגדלים. אז איך אנחנו חיים עם אמיתות לא נוחות? יכולה להיות שאלה טובה כאשר השמש נכנסת לעקרב. וכאשר אנחנו מגלים את אותן אמיתות, מה אנחנו עושים איתן בחיינו? שימשיכו לנו סוף שבוע מצוין, חג שמח ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.